יש למישהו משהו טעים? משהו, מישהו, משהו, מישהו, משהו, מישהו. מקרקרת לי התמי, צ'יק במגירה של עמי. משהו, מישהו, משהו, מישהו, משהו, מישהו. אולי בקבלה, או מייבי לדיקלה. משהו, מישהו, משהו, מישהו. רק לזכור פינה, סמטינג בקטנה. מישהו, משהו, מישהו, משהו, מישהו, משהו, סושי קשה, משהו, מישהו. חדש מיופלה, ארוחה בקטנה, יוגורט קרמי עם פרי ושיבולת שועל בתחתית. יש למישהו משהו?